שלום לכולם, שמי יוני יושע, מטפל בנשימה מודעת בריברסינג, פסיכותרפיסט גוף נפש ומלווה אנשים בתהליכי ריפוי רגשי, ויסות עצבי ושחרור מטראומה וחרדה. בשנתיים האחרונות, מאז פרוץ המלחמה, כולנו, בלי יוצא מן הכלל, חווים רמות גבוהות של מתח, חרדה וחוסר ודאות. הגוף שלנו מגיב לזה גם כשאנחנו לא שמים לב. הנשימה מתקצרת, השרירים מתכווצים, והמערכת העצבית נשארת דרוכה, כאילו הסכנה עדיין כאן. אנחנו ממשיכים לחיות בתחושה של הישרדות גם כשהחיים מסביבנו כבר חוזרים לשגרה. וכאן הנשימה נכנסת לתמונה. היא הגשר אל הריפוי. ריברסינג או נשימה מעגלית היא שיטה עמוקה ועוצמתית שמאפשרת לגוף לשחרר מתחים ורגשות שנשמרו בו לאורך זמן. דרך רצף של נשימות מחוברות וטבעיות, הגוף מתחיל לפרוק אנרגיה רגשית שתקועה, ולהחזיר לעצמו תחושה של שלווה וביטחון. הנשימה משפיעה ישירות על מערכת העצבים, ומחזירה אותנו ממצב של הישרדות למצב של חיים. בריברסינג אנחנו לא מדברים על הטראומה, אנחנו מאפשרים לגוף לרפא אותה. הנשימה נוגעת במקומות שהמילים לא מגיעות אליהם. בפחד, בכאב, בזיכרונות שנשארו כלואים, ומשם לאט לאט אנחנו פותחים שוב מרחב של חיבור, רגש ושקט פנימי. המחקרים מראים לנו שנשימה מודעת משפיעה ישירות על מערכת העצבים הפרסימפתטית, זו שאחראית על רגיעה, שיקום והתחדשות. זה בעצם ריפרוגרמינג של מערכת העצבים. דרך הנשימה הגוף לומד מחדש מה זה להרגיש בטוח. במהלך השנים אני רואה שוב ושוב אנשים שמגיעים עם חרדה, קושי להירדם או פוסט טראומה, ויוצאים מהמפגש עם תחושה של שלווה, חיבור ובהירות. ולפעמים בפעם הראשונה מזה שנים הם מרגישים שהם שוב נושמים באמת. התהליך יכול להיות פרטני, מותאם אישית, או תהליך קבוצתי במרחב בטוח ומכיל שבו הנשימה המשותפת יוצרת אנרגיה של ריפוי. אם את או אתה מרגישים עייפים מתוך המאמץ, מוצפים מהמציאות, או פשוט רוצים רגע של שקט, זו הזמנה לעצור, להקשיב ולנשום. הנשימה היא לא רק פעולה גופנית, היא הדרך של הנשמה להגיד, אני כאן, אני רוצה לחיות. אני שמח לבשר שאנחנו מתרחבים ופותחים מקום חדש במרכז הארץ, פרטים בקרוב. אני מזמין אתכם לנשום, לשחרר, לחיות בנשימה אחת.